ברוכים הבאים לשיעור, ברוך השם. עזרנו לשיעור של יום חמישי, קואוצ'ינג על הפרשה. בעזרת השם היום נלמד נושא מאוד מיוחד, מאוד מרתק, נושא שיכול לעזור לנו בהרבה מקומות בחיים שלנו, שאנחנו מתמודדים עם עצמנו, מתמודדים עם אנשים, מתמודדים עם שידוכים, או עם הבן זוג שלנו, עם הבעל או עם האישה, או במקומות העבודה שלנו. בכל מיני דברים שאנחנו עוברים בחיים, סבל, צער, איסורים, בעיות, מחלוקות, מריבות, הכל בגלל דבר אחד. וזה נקרא כוח הדמיון. זה נקרא ה-imagination, הדמיון של האדם, הוא זה ששולט על כל הרגשות הפנימיות שיש לכל אחד מאיתנו, וזה נותן לנו את הסבל, וזה נותן לנו את הפרספקטיבה, או את הרגשות השליליים, או להפך החיוביים, בזה שאנחנו מדמיינים דברים שקורים מחוץ לעולם שמסביבנו, והיום אנחנו נלמד איך אפשר לשלוט על זה. איך אפשר להשתמש בכוח הזה לדברים טובים? איך אפשר לשים לב שאני סובל בגלל שאני מדמיין שאנשים הם נגדי, בעלי נגדי, אשתי נגדי, או הילדים, או כל מיני פעולות או מקומות, או בעיות שקורים לי, אני מדמיין שזה קורה לי, אבל בעצם זה הכל אשליה. אז היום אנחנו נלמד מה זה בעצם כוח הדמיון, למה בורא עולם עשה את זה, שיהיה לנו את הדמיון הזה, למה אנחנו צריכים לחיות באילוז'ן מסוים, בדמיון מסוים, בכל מיני מצבים שאנחנו עוברים בחיים, ואיך אפשר לשלוט את זה לדבר טוב. היום יש רוב המנטורים והמאמנים, הקואוצ'רים, איך שתקראו לזה, משתמשים היום ב-NLP ומשתמשים היום בדבר שנקרא דמיון מודרך. היום אנחנו נלמד האם דמיון מודרך הוא מותר על פי ההלכה, מה זה בעצם דמיון מודרך, למה אני צריך להגיע לידי זה שאני עוצם עיניים ומדמיין דברים, ואז אני יכול לטפל במטופל שלי או לטפל בעצמי, כדי לשנות את ההרגש הפנימי שלי, למה אני לא יכול לעשות דברים בלי להיכנס לדמיון, מה הכוח הדמיון הזה? ואנחנו נראה איך חז"ל בעצמם השתמשו בכוח הזה להמון המון דברים, כמעט כל התורה שלנו מלאה בדמיונות, מלאה במשלים, מלאה במסרים. הכל זה סביב הדמיון. אז בואו נצעד ביחד ונראה את השיעור שלנו, שיעור מאוד מרתק. האם אפשר לשנות את המציאות על ידי דמיון חיובי, שאני מדמיין דברים טובים שיקראו לי? האם יש בזה אחיזה במציאות? יש הרבה ספרים והרבה מפרשים והרבה ראשונים ואחרונים שכתבו בעניין הזה, האם מחשבה יוצרת מציאות לשלילי ולחיובי? אנחנו גם נלמד את זה בעזרת השם. אז בואו נראה איך הכל קשור לפרשה שלנו, פרשת כי תישא. הפרשה שלנו פותחת במילים כי תישא את ראש בני ישראל לפקודיהם. בורא עולם בא ואומר למשה רבנו, כי תישא את ראש בני ישראל לפקודיהם, אני רוצה שתגיד להם דבר אחד, תישא את ראש, תרימו תמיד את הראש, תמיד תהיו למעלה, אל תיתנו לאף אחד להוריד אתכם, למעמד אתכם, לרדת עליכם או לפגוע בכם, תמיד כי תישא את ראש בני ישראל לפקודיהם, ולא יהיה בהם נגף, כדי שאדם יחסה את עצמו ויגן על עצמו מפני נגפים בחוץ, תמיד להיות עם הראש למעלה. איך אנחנו עושים את זה? איך נשארים עם הראש למעלה? איך אני נשאר עם הראש למעלה שיש אנשים שמנסים לפגוע בי, אנשים יורדים עליי, אנשים לא מעריכים אותי, אני לא מרגיש כיף בסביבתם, מורידים לי את הערך. בחברה מסוימת אני מרגיש מעורך, בחברה מסוימת אני מרגיש עוד אחד. איך אני יכול להשאיר את הראש למעלה? אישה באה אליי, אומרת, הרב, איך אני יכולה להרגיש טוב, להרגיש ערך עצמי מול בעל שלא מעריך אותי, מול בעל שמוריד אותי, מול בעל שמזלזל בי, ולפעמים זה יכול להיות מול בוס בעבודה. איך אני יכול לשים את הראש למעלה? איך אני תמיד יכול לראות את מה שקורה לי בצורה חיובית?
ולא לשפוט את המצב שקורה לי בצורה שלילית. אז בואו נראה ביחד. אז ברור עולם אומר למשה רבנו, כי תישא את ראש בני ישראל. אז בתחילת הפרשה התורה מספרת לנו על איך לספור את עם ישראל על ידי מחצית השקל, אבל לא על זה אני רוצה לדבר. אני רוצה לדבר על הקטע השני בפרשת השבוע, שזה חטא העגל. עם ישראל קיבל תורה, אמר נעשה ונשמע, ומשה רבנו עולה למרום לקבל תורה, לקבל לוחות. הוא יורד אחרי 40 יום ו-40 לילה, וחשכו עיניו. בורא עולם בא ואומר לו, לך רד כי שיחת עמך. כל המפרשים שואלים, איך זה יכול להיות? מה שיחת עמך? עשו עגל מסכה, עשו עגל הזהב. לקחו עגל הזהב, למה? כי וירא העם כי בושש משה, העם ראה שמשה רבנו מתבושש מלבוא, בא שש, איחר בשש שעות, לפי החשבון שלהם היה צריך כבר לנחות, והוא איחר. אז מה קרה עם הרב איחר? מה קרה? לא, זה משה האיש, לא ידענו, יפה, לא ידענו מה היה לו. זה משה האיש, לא ידענו מה היה לו. מה זה משה האיש, לא ידענו? אז מה קרה? מה זה לא ידענו מה היה לו? הראה להם השטן, אומרת הגמרא, את המיטה שלו באוויר, וחשבו שהוא מת. אז רצו מנהיג אחר, ופירקו את הזהב, זרקו את זה לאש, עם הטס על כסף שכתוב על זה, עלי שור, ונהיה עגל הזהב. כתוב במדרש, הוא התחיל לדבר, ואמר, אני השם הנוקחם שהוצאת איתך מעט מצרים. איך זה יכול להיות? איך יכול להיות שעם ישראל קיבל תורה, ראה מעמד הר סיני, פתאום בשנייה אחת איבד את הכל. אמרו חזל, תודה למה? בגלל איך הם ראו את המיטה של משה רבנו, איך הם ראו? הם דמיינו את המיטה של משה רבנו, בדמיון שלהם, זה היה נראה להם כל כך מוחשי, שהם איבדו את הכל, איבדו את הדעת. זה המציאות או לא? זה לא המציאות. אדם יכול לדמיין דמיונות שקורים דברים מסוימים, ואותו דבר משפיע עליו, יכול להרוס לו את החיים מדמיון אחד. יכול להרוס לו את הזוגיות, יכול להרוס לו את העבודה, יכול להרוס לו את הדת שלו. הוא מדמיין דמיונות, וכולנו סביב לדמיונות. אז האם דמיון זה דבר טוב או דבר לא טוב? הרי במעמד הר סיני כל העם רואים את הקולות. איך הם יכולים לראות קולות? קול אתה יכול לשמוע, נכון? אבל הם הגיעו למוחשיות כזאת שהם ראו את הקולות, הם דמיינו את הקול יוצא מהפיו של הקדוש ברוך הוא, הם שמעו, אנוכי השם אלוקיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים. שאדם מתחבר לכוח הדמיון שלו, הוא יכול לראות דברים גם אם לא קוראים במציאות. יש איזה דבר שנקרא פאטה מורגנה. אדם שרעב או צמא, הולך במדבר, עומד למות, הוא כבר מדמיין, הוא מדמיין, והוא רואה נחל מים, הוא רואה אוכל, הוא כבר מדמיין מאוף שהוא... המוח מעלה השנים לראש, ואתה מדמיין שזה באמת קורה, אבל זה באמת לא, זה לא המציאות. אז מה זה בעצם דמיון? העולם מחולק לשתי סוגי אנשים. ותקשיבו, אנחנו לאט לאט נרד ונבין כמה זה עמוק, ואיך אנחנו יכולים להשיג כמעט כל דבר בחיים על ידי דמיון נכון, על ידי השתמשות בכוח הדמיון, ואני יכול גם... להוריד מעליי לחצים, פחדים, חרדות, בעיות עם אנשים, בזה שאני פשוט מוריד את הדמיון. כל מה שאני חושב זה לא אמיתי. הרי למה אני עובר דברים? למה אני קוראים לי דברים ובעיות? אני מדמיין שהוא חושב עליי ככה, אני מדמיין שזה באמת, חושבים על השלילי, מנסים לפגוע בי, אני מדמיין שהוא לא אוהב אותי, אני מדמיינת שבעלים לא מעריך אותי, אני מדמיינת, נכון? אבל זה לא באמת בהכרח אמיתי. נכון? אז בואו נראה. אז יש שתי סוגי אנשים. יש סוג אנשים שמשתמשים בשכל שלהם. מנהלים את החיים לפי השכל. בודקים כל דבר הוא אמיתי, נכון, מציאותי, או לא. יש אנשים שמנועלים על ידי הדמיון, לא על ידי השכל. מה זה על ידי הדמיון? הם חיים בסרט. במילים אחרות, חיים בסרט. האם אנחנו חיים בסרט? כן. מה שאתה רואה בחוץ הוא לא המציאות האמיתית, הוא הכל אילוז'ן. תכף אני אוכיח לכם את זה. חושבים שאני חי בסרט, אבל כולנו חיים בסרט. לפעמים יש חלקנו אוכלים פופקורן,
ולפעמים לא. אנחנו חושבים ומדמיינים שיש לנו שליטה על החיים. אתה מדמיין שאתה עושה כסף. מה המציאות? אתה עושה משהו? ברור העולם. אתה מדמיין שאתה זה ששולט על מה שקורה לך, נכון? אבל מה המציאות? מי מנהל אותך? בורא עולם. אתה מדמיין שאתה בעל טוב או אשתך אישה טובה ושיש לך שלום בית וזה בזכותך. אתה מדמיין שאתה עושה מה... לא, זה הכל בורא עולם. זה דבר ראשון. אבל גם כן, אנחנו מדמיינים דברים ולפי זה אנחנו מפעילים את הרגשות שלנו. נשאל אתכם, אתם משידוכים? יוצאים לשידוך. איך בן אדם, בום, סוגר, נפגש עם בחורה, כבר סוגר איתה, אני מרגיש לאהב, אני מרגיש אהבה. אתה מדומיין, חי בסרט. נכון? אמרו לך שזאת היא בחורה טובה, אמרו לך שזה בחור טוב, מדומיינת, הוא אוהב אותי, הוא מעריך אותי, איזה דמיון, זה בכלל לא אמיתי. מה הבעיה? מתחתנים, ואז רואים, אחרי חודשיים, שלוש, אחרי חצי שנה, לפעמים אחרי שנה, בוא נה, זה לא הבן אדם ש... אבל הוא אמר לי שאוהב אותי, חיית בסרט. אתה חי בסרט, אתה לא קולט שזה בכלל מה לא, שראית. אני לא מדבר על זה שיש לנו דופמין. יש לכל בן אדם מערכת דופמין בראש, שכשהוא רואה בחורה או אישה רואה גבר, אז הדופמין הזה מפריש למוח רגש רק חיובי, מפעיל רק את האונה הימנית במוח, שרואה רק חיובי. לכן רוב הזוגות שהם שנה, שנתיים, שלוש ראשונות, הם רואים רק חיובי בבן זוג. בום, מתחתנים, עוברים את השנה, שנתיים הראשונות, פתאום הדופמין יורד ורואים את השלילי. אבל מה היה עד עכשיו? חיית בדמיון. חיית בדמיון עד עכשיו. זה לא בהכרח אמיתי מה שקורה במציאות. אין תוכן, אין מידות, אין כלום. בדקת? לא בדקתי. חשבתי, אמרו לי, דמיינתי. אז למה אנחנו באמת מדמיינים כל הזמן? למה השם ברא את זה? אומר האריזל, בלי דמיון. שכל בלי דמיון לא שווה כלום. בואו נראה את זה ביהדות. ביהדות עצמה, כל דבר אנחנו, התורה מדמיינת לנו ונותנת לנו דמיון לדברים מסוימים. אנחנו אומרים כל בוקר, יהודה בן תימא אומר, הווה אז כנמר, קל כנשר, רץ כצבי, גיבור כארי. סליחה, מה, אני לא יודע הווה קל, הווה רץ. מה אני צריך להגיד לך? כצבי, כנמר, כארי? לא, אתה צריך לדמיין איך אריה. מה זה גיבור כארי? תדמיין אריה שואג. וואה, אני גיבור. אני לא רואה ממטר. אני מתחבר לכוח האריה שבי. נתגבר על היצרים, נתגבר על התאבות, מתגבר על עצמי, לא לכעוס. נכון? אתה צריך לדמיין את זה בראש, והדמיון הזה מפעיל את המערכות החושים בתוך הגוף שלך, ואז אתה יכול לפעול אותם ולחוש אותם מכל רמח יבריך וסוצה גידיך. אותו דבר, רץ כצבי. אתה יודע, מדמיין צבי, איך הוא רץ, תתתה, איך תהיה זריז. אז ככה, תהיה זריז. בכל דבר בחיים. למה? כי כשאתה אומר לבן אדם, תרוץ, כמה אני ארוץ, איך אני ארוץ, לא רואה את עצמי. כל דבר אנחנו רואים שזה דמיון. בלילה הדמיון שלנו עובד. מה שאנחנו חושבים ביום, זה מתאבד, ובא אלינו דמיון בתוך הלילה. נכון? בא אלינו דמיונות, וחולמים את זה בלילה. ובעצם, כל הדמיונות שלנו באים מהתת מודע. כמה אדם משתמש במודע שלו וכמה בתת מודע? מה אני אשאל אתכם? כמה אתה משתמש בתת מודע שלך? כל הזמן. 95% אנחנו משתמשים בתת מודע, רק 5% אנחנו משתמשים במודע. זאת אומרת, אני חושב שאני aware, שאני מודע למה שאני עושה, או מה קורה סביבי, או למה אני מתנהג בצורות מסוימות, אבל זה לא, יש מנגנון וצ'יפים מאחורה, ממה שאני גדלתי בילדות, וכל הדפוסי התנהגות שפיתחתי בילדות, סטיגמות, מה שאמרו לי מילים, נכון? אז אני מפתח את זה שאני גודל. אז הכל בא מהתת מודע שלנו. אז כשבן אדם מדמיין, זה בא לו הכל מהזיכרונות שיש לו בתת מודע, והוא מפתח אותם
אני עכשיו נזכר במה שאמא שלי אמרה לי, או בסיטואציה שאבא שלי צעק ואמר לי ככה, אז אני מדמיין עכשיו שמישהו אחר צועק עליי, אז הוא גם לא אוהב אותי. או אם אמר לי את המילה הזאת, אז הוא גם פוגע, או לא מעריך אותי. אני מדמיין שאני לא יכול לעשות כסף בגלל שאמרו לי שאני אף פעם לא... כל מיני דמיונות, זה נכון? זה לא נכון. זה נקרא limited belief, זה נקרא הסיפורים שאנחנו מספרים לעצמנו, האמונות המקבילות שיש לנו, ודברים שעברנו בילדות. כדי לשנות את זה, אני חייב להכניס את הבן אדם זה נקרא בשפת ה-NLP וסוגסציות, זה להכניס אותו לטרנס שאני מנתק אותו מהמודע. אי אפשר כמעט להגיע לתת מודע, כי יש לנו את הגורם הביקורתי. פעם נעשה שיעור על זה, על מודע ותת מודע, שיעור מאוד מרתק. אבל כדי להגיע לתת מודע ולשנות את הדפוסים ואת הדמיונות ואת הדברים שהושתלו לנו במוח מהילדות ומכל מיני תקופות בחיים, חייב לנתק את הבן אדם מהמודע, ואז הוא פתאום הכל פלודין. פתאום הכל צף. פתאום הכל צף. פתאום הכל עולה. תדמיין שאתה הולך עכשיו בים. תדמיין עכשיו שאתה נוגע באוצר, תדמיין שאתה... יש הרבה דרכים איך לעשות את הדמיונות, נכון? אתה יודע איך לעשות דמיון מודרך. תדמיין עכשיו שאתה נוגע באותה בעיה ואתה מנפץ את הבעיה הזאת וזורק אותה לים. תדמיין למה אני עכשיו לוקח את הבן אדם מהמודע שלו, ולכן רק בלילה הדמיון שלנו עולה ופתאום אנחנו נזכרים בכל מיני דברים. דמיון מודרך שנעשה לאנשים או אפילו עושה לעצמי במדיטציות מסוימות, פתאום עולים לך, פתאום אתה נזכר בכל מיני דברים. זה קורה לנו אפילו ב-18. אתה פתאום ברוך אתה השם, באמצע תפילה, פתאום אתה מדמיין. פתאום אתה אף, בכלל אתה בכלל הגעת, כן, צריך לנסוע לארץ, פתאום אתה יכול על טיקטים, פתאום אתה זה. פתאום אתה שומע מישהו, אומר, ברחוב האוסם, או... אתה פתאום יוצא מהדמיון, נכון? אדם יכול בדמיון שלו לרחף ולהיות במקומות אחרים לגמרי. מה דמיון? אז לכן, אנחנו בעצם לא חיים את המציאות, אנחנו חיים בדמיונות. אדם נפגש עם בחורה, מדמיין שהיא אוהבת אותו, מדמיין שדברים מסוימים קורים. כל מיני בעיות שאנחנו מדמיינים, רוב הבעיות של אנשים שפגועים, אנשים שרבים, אנשים שמחלוקות, אנשים שתחכים, כל יום אתה יושב וחושב, בונה, הוא לא אוהב אותי, בונה, הוא רוצה לפגוע, בונה, הוא רוצה... בונה, אתה חי בסדר, לא רוצה כלום, בכלל לא חושב. מי חושב עליך בכלל? נכון? מי חושב עליך? מי מנסה בכלל לפגוע בך? אתה חי בדמיונות. אז רוב היום אנחנו חיים בדמיונות שליליים, מפוקסים רוב היום במה שלא טוב לנו, מפוקסים במה שלא הולך לנו, מדמיינים שהכל שלילי, והדמיון הזה גורם לנו לרגש שלילי, והרגש הזה גורם לנו לפעול בצורה שלילית. גורם לנו לדיכאון, גורם לנו לסטרס וללחץ, גורם לנו לפחד. אני פחד. ממה אתה פחד? ממה אתה פחד? ממה את פחדת? ממה? ממה? לא, הוא יעשה לי, אולי הוא יעשה, הוא יפגע ב... זה הכל דמיון. אז איך אני יכול להשפיע בדמיון שלי, כן? כדי לשנות את המציאות. אצל ילדים, למשל, יש להם דמיון מפותח יותר מבוגרים. יש אנשים שיש להם... ילדים כל היום חיים בדמיונות. הוא יושב עם האוטו, עם הרכבת, הוא חושב שהוא באמת ברכבת תחתית של ניו יורק. הוא חושב שבאוטו הוא חייב איתי עם הבובה, פוצי מוצי, נכון? כל העולם שלהם חי בדמיון. אז אנחנו יכולים גם כן להתחבר לאותו כוח של דמיון, לאותו כוח של הילדות שלנו, ולממש את הפנטזיות, את החלומות, את הדמיונות שלנו, ולהביא אותם למציאות. מי מכיר את הספר הסוד, The Secret? אחד הספרים שמאוד התפרסמו בשנים האחרונות, ספר אמנם של גויים, אבל יש את גרסה כזאת גם כן ביהדות, ועל זה אני רוצה להקדיש כמה דקות להראות לכם מה זה בעצם הספר הסוד. הספר הסוד בעצם טוען שכל דבר שאדם מדמיין או חושב מחשבה חיובית, אני מדמיין שיבוא לי שידוך, אני מדמיין בית גדול, 5 חדרים, אני מדמיין להרוויח כך וכך כסף. מה שאתה מדמיין, זה מה שכביכול הם טוענים שהיקום יביא לי את זה, ואתה תראה פתאום דברים קורים לך חיוביים. כמובן שזה הכל גם כן דמיון כל הספר,
אבל יש בזה מקצת האמת, ואני רוצה להקריא לכם. הרבה רבנים יצאו נגד הספר, חלק אימצו חלק מהדברים. אני לא נכנס לכל הסוגיה הזאת, אני רק רוצה להראות לכם מה הדמיון יכול לפעול בחיים שלנו, ואיך אני יכול לדמיין דברים טובים ולראות אותם קורים. בפועל, ואני אומר לכם, אני אספר לכם סיפורים אמיתיים שקרו לי, זה שדמיינתי דברים שקורים, ראיתי את זה, ופשוט קרה במציאות. לא היקום, כמובן, הבורא עולם בכבודו בעצמו, שאין עוד מלבדו, ורק הקדוש ברוך הוא, אנחנו בשליטתו, וזה הוא שמעניק לנו ונותן לנו לפי מה שאנחנו מדמיינים, לא לפי מה שאנחנו מדמיינים, אלא לפי מה שאנחנו מדמיינים, עולה הביטחון שלנו, עולה האמונה שלנו, והאמונה פותחת למעלה את שערי הישועות, וככה אנחנו מקבלים. ככה זה עובד. למה? השם צילך על יד ימיניך. כמו שהצל שלך זזה, אתה מזיז את היד, היד שלך זזה, השם זז איתך לפי מה שאתה זז. אם אתה מאמין בבורא עולם בכזה צורה מצומצמת, שתרוויח 2,000, 3,000, 5,000 בחודש, אז בורא עולם גם כן נותן לך אותו שפע. אם אתה מאמין בו ומדמיין דברים גדולים, ומאמין שבורא עולם יכול לתת לך בית גדול, ודירה גדולה, ואישה טובה, וילדים, אתה מאמין, לא משנה איזה גיל, לא משנה איך אתה נראה, לא משנה מה עברת, לא משנה מה עברת, לא משנה מציאותי. את מדמיינת שהזוגיות שלך תהיה טובה, את מדמיינת שהילדים שלך ילכו בדרך טובה, שהמערכות יחסים ישתפרו, מדמיין בעבודה שיהיה לך טוב. זה יכול לקרות במציאות. האם זה אמיתי או לא? אז בואו אני אקריא לכם. אני אקריא לכם כמה ציטוטים שכותב רבי נחמן מברסלב. הוא כותב ככה בספר שלו, ספר ליקוטי מוהר"ן קוף צדי ג', הוא כותב, דע שהמחשבה יש לה תוקף גדול, והיא מחזק האדם את מחשבתו, על איזה דבר שבעולם יוכל לפעול שככה יהיה. ואפילו אם יחזק מחשבתו מאוד, שיהיה לו ממון, ממון רב, בוודאי יהיה לו. וכן בכל דבר, רק שהמחשבה תהיה בביטול כל הרגשות. מנחם מברסלב כותב מפורש, שאם האדם מחזק מחשבתו, אני מחזק מחשבתי ואמונה, זה בעצם אני פותח את התודעה שלי, ואני מאמין שיהיה לי הרבה כסף השנה, מאמין שיהיה לי אישה טובה, אני מאמין שיהיה טוב, שאני אסתדר עם פלוני, ואני אסתדר עם אלמוני, אני אסתדר עם בעלי, אני אסתדר עם הילדים, אני אסתדר עם הבריאות, אני מאמין, יש אנשים, ואני תכף אקריא לכם, שיצאו ממחלות, רק בגלל האמונה במוח. זה מציאותי? לא מציאותי, אבל אתה מוריד את המציאות. נכון? לא ככה? אתה חושב חיובי, אני מאמין. ויש דרך, ואני אראה לכם את זה, איך עושים את הדמיון מודרך, לרפא איברים בגוף, לרפא את עצמנו, לקבל כוחות, לקבל אמונות מסוימות, להתחבר לתדר שאין סופי. בתנאי שהתדר הזה חיובי, בתנאי שאתה רואה את הדמיון בפועל, חי אותו, נושם אותו, רואה אותו, בכל כך ודאיות שיש לך certainty שזה ממש קורה. אם אתה רואה את זה, את הדמיון, אבל... אם אתה רואה את הדמיון, אבל הוא לא כזה vividly, הוא לא כזה ברור, הוא לא כזה מוחשי, אז לא בטוח שהוא יבוא בפועל. אתה מדמיין, אז אתה חי בדמיונות, נכון? אני מדמיין שיהיה לי בעל, אני מדמיין שיהיה לי חופשון, אני מדמיין שיהיה לי עכשיו מיליון דולר. לא, כי אתה לא בטוח. אתה צריך להיות בטוח בזה. להיות עם certainty, להיות עם ודאיות, בטוח. אני רואה את זה, נושם את זה. אנחנו בהרבה, כשלמדתי NLP, אז עשינו הרבה, הרבה, ותכף אנחנו נגיע לזה, הרבה פעילויות והרבה תרגילים. I see, I hear, I feel. אתה רואה, אתה שומע, אתה מרגיש את זה. זאת אומרת שאתה מדמיין את זה לא רק ברמה הוויזואלית, אתה גם חי את זה ונושם את זה ורואה את זה קורה. אז בוא נראה האם זה באמת אמיתי. אז באמת תלמידו של רבי נחמן כותב בספר שיחות הר"ן סמך ב', הוא כותב, דע שיש בבני אדם סגולות כי יכולים לפעול על ידי מחשבתם מה שהם חושבים. כי כשם שהמחשבה היא כולה אחוזה ודבוקה למעלה, בדבר שיהיה, כך יהיה. בלי שיהיה נטייה למחשבה אחרת, אלא יתרכז באותה מחשבה, והיא תפעל להגיע למציאות. והנועם אלימלך, שהיום יום פטירתו, זכותו תגן עלינו, הוא כותב ככה, ראיתי בספר שלו אתמול, הוא כותב,
הרבה פעמים הוא מזכיר, יצייר במחשבתו, ידמיין, יצייר בליבו, ידמה בעיניו. הוא מדבר על כוח התפילה, כוח הריכוז, ידמיין בעיניו את בית המקדש, ידמיין בעיניו את, שהוא עומד ב, ב, במקום של מתן תורה, שידמיין בעיניו את בורא עולם י' כו', הכל בדמיונות. הוא אומר למה? כי המחשבה פועלת על האדם ומפעילה דברים בעולמות העליונים. כך כותב הנועם אלימלך מפורש. אז יש היום הרבה קורסים שעושים דמיונות מודרכים, עושים כל מיני פעולות שאומרים לך לחשוב ולומר משפטים כאלה ואחרים, ומוליכים אותך עד שאתה נוגע באותו דבר, רואה את אותו דבר, חי את אותו דבר, עם מוזיקה ועם environment, אווירה מאוד מאוד עוצמתית, וזה, אני אומר לכם, שזה דברים שפועלים. יש הרבה שיצאו נגד, אמרו כן נכון, לא נכון, לא נכנס לזה, מי שלא חווה את זה ולא ראה את זה, לא יודע על מה אני מדבר, ודברים מציאותיים, ואפילו בספרים הקדושים זה כתוב, ובאמת זה מדהים, שאנחנו רואים את זה אפילו בדברי חז"ל, אנחנו אומרים, במשנה כתוב, חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. אנחנו אומרים את זה בהגדה, נכון? מה זה חייב אדם? כאילו הוא לא יצאתי ממצרים, אבל תדמיין, תחווה את האמונה ואת הדמיון שאתה בן חורין, תחווה שיצאת ממצרים, מהמצרים שלך, תראה את זה פה בפועל, נכון? אנחנו הרבה פעמים רואים בחז"ל משל למה הדבר דומה. מה זה משל למה הדבר דומה? כל דבר חז"ל נותנים לנו משל. תדמיין למה זה דומה, לכלב שהלך וכך וכך, למלך שהבן שלו הלך וכך, ואז נותנים לך משל. למה? כי להסביר לך משהו קשה, אתה חייב להפעיל את כוח הדמיון, ואז אתה מוריד אותו יותר בפועל, נכון? כל דבר זה מדמיון. לילדים אנחנו מספרים להם סיפורים, הכל מדמיונות. תדמיין לעצמך שכך וכך קורה, תדמיין לעצמך, בוא תיקח דוגמה. כל דבר אנחנו מדמים, כי זה הכל סביב הדמיון. אז הפלא יועץ כותב באמת בערך מחשבה, הוא כותב שאיתה בזוהר הקדוש, חלק א' וקוף קפה, הוא כותב, שלפי מה שחושב האדם ממשיך עליו, ואם יחשוב חיובי וטוב, יראה טוב, ואם חושב שלילי ופוחד, ממה שפוחד זה מה שיקרה לו. למה? איוב כותב מפורש, את אשר יגור תיבא לי. האדם כל היום פוחד, כל היום אומרים לו, אל תחשוב על פי לבן, אל תחשוב על פי לבן, אל תחשוב על פי לבן. על מה תחשוב? על פי לבן. למה? התת מודע לא יודע להבדיל בין כן ללא. על מה שאתה מרוכז ומדמיין, זה מה שהוא מפעיל. אז כשאתה אומר לו עכשיו, קורונה, קורונה, מסכות, זריקות, חיסונים, כל היום מפחיד אותו, קונספירציות, סוף העולם, כל הפחדים האלה, אתה פוחד שזה יקרה לך, זה מה שיקרה לך. אבל אם אתה מרוכז בדברים חיוביים, עזוב, שלילי, אפשר להתרכז כל היום בדברים שלילים. אבל אם אתה כל הזמן, לא, אני אהיה בריא, אני אהיה בסדר, אני אעבור את זה, לא משנה מה יקרה, הכל בסדר, אתה מחזק את מחשבתך בצורה חיובית, מדמיין שיראה חיובי, אתה מדמיין שהכל טוב והכל כמו שצריך, ממילא שום דבר לא יוכל לפגוע באדם. אבל חס ושלום, אם האדם פוחד, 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 וכל היום מרוכז למשהו שלילי, אז המחשבה שלו מה עושה? בדיוק מה שפחדת, זה מה שיקרה. הייתה אישה אחת שהייתה מפורסמת בארץ, שהייתה הולכת למשפחות שקולות, שהיו מאבדים את היקירים שלהם בצבא, והיא הייתה מנחמת אותם, מעודדת אותם, מביאה להם אוכל, ולפני כמה שנים היא איבדה בעצמה את הבן שלה בצבא. בשבעה, אתם יודעים מה היא אמרה? היא אמרה, כל פעם שהלכתי למשפחות שקולות, היה לי בראש, דמיינתי איך אני, חס ושלום, מתי, אולי זה הגיע אליי. ככה דמיינתי. ולא האמנתי שבסוף זה הגיע אליי. זה לא יאומן, ככה היא סיפרה. והרבה הרבה הרבה דוגמאות יש לזה. למה? למה? כותב הרב דסלר. כותב הרב דסלר. אומר הרב דסלר שאין אדם שיכול לפעול על התת מודע שלו על ידי כוח הדמיון שיצייר במחשבתו דברים חיוביים ולא יתרכז במחשבות של דברים שליליים, ובזה יקדים פני הרעה. כך הוא כותב בחלק ד' עמוד 228 בשם הסבא מכלם. מה הוא אומר? הוא אומר אפילו אם אדם מדמיין שקוראים לו איסורים או קוראים לו דברים מסוימים, הוא אומר שאדם יקבל עצמו כאילו זה קרה לו, ואז הוא מונע בעצמו את האיסורים מלבוא.
כי כאילו הוא ראה את זה בדמיונו, פחד עכשיו מהאיסורים ומאותם דברים שקרו לו, וכאילו זה עבר עליו. והזוהר כותב מפורש, בחלק ב' בדף קוף פי ד' הוא כותב, בואו ראה, עולם העליון לא נותן לאדם, אלא הארת פנים מלמעלה למטה, וכשם שאדם ידמיין ונשאר באמונה ובשמחה, כך מאירים לו מלמעלה, ואם עומד בעצבות ומדמיין דמיונות שו, כך יקבל מלמעלה. זאת אומרת שמה שאני מדמיין, מה שאני חושב, הדמיון מפעיל לי את המחשבה, בא מהמחשבות שלי, אני חושב שלילי, במה אתה מרוכז במשך היום? שאל אתכם שלוש שאלות, במה אתה מרוכז במשך היום? במה שחסר לך או במה שיש לך? מה רוב העולם מרוכז? מה שלא הולך לנו. כמה חסר לי, כמה לא הולך לי עם ההוא ועם זה ועם אשתי ועם הילדים ועם העבודה ו... נכון? רוב העולם. יש אנשים, ברוך השם, שהם מרוכזים במה שהולך להם ורוצים כמה שיותר להצליח. יש אנשים שכל הזמן, מה לא טוב? אני מדבר על המחשבה. אז כל הזמן מה הם רואים? אתה חושב רק על לא טוב. אז בטח שתהיה בסטרס, בטח שתהיה בפחד, בטח שתהיה בחרדות, וזה ישפיע לך על האקשן, על הפעולות שלך, ולסובבים אותך. אבל אם אתה מרוכז מה שטוב, אתה מאמין רק בטוב, חושב חיובי, מדמיין חיובי, רואה את הבית, רואה את העבודה, רואה את ההצלחה, רואה את הזוגיות, רואה את הילדים, רואה את הבריאות שלך, רואה את הכל בצורה חיובית, אז איזה יופי, איזה שמחה, איזה עוזר, אתה בא באנרגיות טובות, כל הזמן באנרגיות, מישהו מדבר איתך שלי, לא רוצה לשמוע, אני תמיד בשמחה, אני מושך חסדים מלמעלה. למה? שלמה המלך אומר, מפורש, רוח איש יחלקל מחלהו, ורוח נחיה מי יסענה. אומר הגאון מווילנה, רוח איש זה הרוח השמחה של בן אדם. יחלקל מחלהו, יכול להוציא את האדם ממחלות. למה? אני בשמחה, השתבר שמו, אני בשמחה, אני מדמיין רק דברים טובים, לא יקרה לי כלום, אני אעבור את המחלה הזאת, אעבור את האיסורים, אעבור את הבעיה הזאת, הכל בסדר, אני מדמיין רק טוב. יש חולים שיצאו ממחלות קשות, אפילו, שם ישמו, אפילו את המחלה הארורה, נתרפו מזה. למה? חשבו רק חיובי, כל הזמן דמיינו רק דברים, דמיונות עוצמתיים, ממילא הם יצאו מזה כי הביאו את זה בפועל לחיים שלהם. אז אם אנחנו רוצים להוריד את הפחדים שלנו, מה אנחנו אמורים לעשות? בואו נחשוב על פחד שיש לנו. פחד בא לאדם. ממה? מדבר אחד. אם עכשיו, מי שמקשיב ומי ששומע את השיעור הזה, איזה פחד יש לך? תחשוב על פחד שיש לך. כל פחד שיש לאדם בא מדבר אחד, מדמיון. שום דבר הוא לא אמיתי. אדם מפחד, לאבד את העבודה. אדם מפחד שלא יהיה לו כסף. אדם מפחד שיקרה לו משהו מהקורונה. אדם מפחד שלא יודע מה יקרה משהו בממשלה. אדם מפחד מהבחירות. אדם מפחד מהחיסון. אדם מפחד... זה דמיונות. יש... החיסון אולי זה לא דמיונות, אבל... מראים לך אנשים מתעלפים, לא יודע. אבל דמיונות! פחד בא מדמיון! למה יש שלוש פחדים לאדם? שמה מה שיש לי היום יאבד לי, או... יהיה לי פחות, או שלעולם לא יהיה לי יותר. וזה שום דבר לא נכון. למה? כי גם אם משהו יאבד לך, זה הכל זמני. נכון? לא יהיה לך יותר, זה בטוח, זה אמיתי, זה לא אמיתי. זה הכל דמיון. וואלה, רק עכשיו הפסדת. אולי מה שנאבד לך עכשיו, או מה שהפסדת עכשיו, את העבודה, את הזוגיות, את הפרנסה, את לא משנה מה, זה הדבר הכי טוב שקרה לך. ותמצא משהו אחר. אז כל הפחדים שלנו דמיונות, אולי הבן שלי יהיה ככה, אולי הבן שלי יצא לתאום, אולי בעלי לא אהב אותי, יגרש אותי. אנחנו תמיד, אנחנו מפחדים מה הפחד שיש לבן אדם, רוב הפחדים שיש לבן אדם. פעם שמעתי מטוני רובינס, הוא אמר שיש שתי פחדים עיקריים לכל בן אדם, שאני לא מספיק, ושאני מפחד שאני לא אהיה נאהב. I'm not enough, I'm not gonna be loved. שתי פחדים עיקריים של בן אדם. למה? בן אדם רוצה להספיק בעבודה, להצליח. אולי לא יספיק, אולי לא יאהבו אותי, אולי, בעיקר אצל נשים, גם כן, לא נאהבת. למה? כי אישה תמיד מסתכלת על בעלה, שיעריך אותה, שיאהב אותה, כל הזמן, זה הכללה, להישך תשוקתך. נכון? אישה רוצה להיות תמיד הכי מושלמת. אבל גם בן אדם רוצה להיות נאהב, שיאהבו אותו, שיעריכו אותו, שיכבדו אותו, שלא ידברו עליו, שלא יזלזלו בו, שלא ידברו עליו מאחורי הגב, שאנשים שמחייכים לך, מאחורי הגב אתה שומע שהם לא בדיוק מעריצים הגדולים שלך, נכון? אז בן אדם מפחד.
אבל מה הפחד הזה? זה בעצם דמיון מהאמג'יניישן. יש לפעמים שזה אמיתי, אבל מה שאתה מדמיין, אתה לפעמים exaggerate, לפעמים אתה, איך אומרים את זה? מגזים. ומגדיל את זה, וואי, כאילו, ובמוחד אצל השיעי, וואי, חשבתי לך, שמעת מה זה, ואם זה יהיה לי ככה, ואם זה זה, ובא לי ככה, וזה זה. מה קרה? תירגעי. אצל אישה הרגש כל כך עובד, שהכל אצלה אקזאג'ו, וואי, והם הולכים למות, והפאניקה שהיה בתחילת הקורונה, אתם זוכרים? פחד, נכון? אבל זה הכל בא מדמיונות. אנחנו לא סובלים ממה שקורה בפועל. All suffering come from your imagination. כל הסבל שאנחנו סובלים, זה בא מהדמיון שלנו. זה לא מהמציאות. מה שמדמיין שהמציאות היא, לא באמת מה שקרה. למה? למה? כי כשאדם מדמיין וחושב מחשבות שליליים, אז מה הוא בעצם עושה? מדמיין מחשבות שליליים, בהתחלה זה דמיון, מביא את זה למחשבה, המחשבה נהפכת לאמונה, מגבילה, נכון? לא אוהבים אותי, אני לא נאהב מספיק, אני לא נערך, יורד לו הביטחון עצמי, יורד לו הערך העצמי, ואז הוא כבר רואה, וזה כבר נהיה לא בליב, זה לא נהיה כבר אמונה, זה לא נהיה סיפור, הוא כבר מאמין בזה בצורה conviction, בצורה כזאת אבסולוטית, הנה אתה רואה? הנה בא לי מתנהג עליי ככה. הנה, הבוס לא מכבד אותי, הנה, אנשים בקהילה לא מכבד אותי, הנה, השכן עשה לי ככה, הנה, ההורים שלי ככה, הנה, תראה שאני אומר לך שזה לא היה לי כסף. אתה מדמיין, בוא נה, תראה לאיפה הגעת, תראה לאיפה הגעת, אתה מדמיין את זה, בכלל לא במציאות. זה לא במציאות. אז אנחנו מדמיינים שלילי, בונים לעצמנו בניינים, בונים לעצמנו דפוסי התנהגות ושליליים, ואז אנחנו מה? כל הזמן חיים בפנים, בפנים מבושלים. כל היום אתה מבשל, אף אחד לא קורה כלום במציאות. אם תחייך לעולם, תפתח ותגיד, הכל בסדר, תשתבר שמו. כולם חושבים עליי טוב, הכל טוב. לא אמרתי לחיות בסרט גם כן, יותר מדי, כן? לא, אדם שעובר דברים צריך לטפל בהם. אומר רבי נחמן, שרוב היום אדם חייב להיות בשמחה, 90% מהיום, להתרכז רק בטוב, לחיות בשמחה, באמונה, בהכרה טוב, לדמיין דברים טובים. בערב יקדיש כמה דקות, לטפל בענייניו. לא יגיד, טוב, אני מדמיין שהכל טוב, בוא נה, העסק שלך עומד לקרוס, בוא נה, הזוגיות שלך עומדת לזה, הבית שלך עומד להתפרק, אם אתה לא תעשה משהו בבית שלך, אתה תפרק את הבית. לא לחיות בסרט. בלילה לשבת ולראות מה אני כן יכול לעשות. אז בואו אני רוצה, ברשותכם, כנס לשלב האחרון של השיעור, ולראות איך אני בעצם יכול להפוך את הדמיון לכלי הכי עוצמתי שיש לי בחיים. אם אני רוצה להשיג משהו, איך אני משיג אותו, ואיך אני מביא אותו בפועל, בין אם זה שיפור בזוגיות, בין אם זה שיפור בחיים שלי, בין אם זה דברים שאני רוצה שיקרו לי בשנה, 5 שנים הקרובות, איך אני באמת יכול להוריד אותו בפועל. כי בעצם כל דבר שאנחנו מפחדים ממנו, או כל דבר שאנחנו חושבים עליו שלילי, זה לא בגלל שזה באמת ככה, זה מהמינים שאנחנו שמנו לו. נכון? מה זה מינים? זה המשמעות. המשמעות הזאת היא מה היא יוצרת לנו? סטייט שלילי. המשמעות, אני עכשיו קרה משהו בשבוע, אני נתתי לזה משמעות שלילית, אם כך וכך הוא אמר, סימן, שהוא לא אוהב אותי, שהוא לא מעריך, שהוא לא מכבד, שהוא לא תתתה. מה זה יצר אצלי? מה זה יצר אצלי? סטייט שלילי. נכון? מה הסטייט הזה יוצר אצלי? הסטייט זה הלך רוח שלי. הפיזיאלוג'י שלי נהיה, מה זה יצא אצלי? רגש שלילי, נכון? ואז אני בלופ שכל הזמן אני רק בדמיונות, הנה אתה רואה? הנה עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, כל היום אני בלופ, כל היום חושב רק שלילי, נכון? אבל אם אני הופך את הדמיון, בונה, מה שאני מדמיין זה לא נכון, הכל בסדר, הכל טוב. לא, אז מה שהוא אמר, אז מה אם הוא כתב לי, אז מה אם בעלי אמר לי, אז מה אם אשתי צעקה, אז מה אם הבוז, אז מה אם ההוא, אז מה אם השני. חי בדמיונות, הכל טוב. ממילא אני אהיה בסטייט חיובי, הרגע שלי יהיה חיובי, ממילא כל האמושנס, הרגשות שלי חיוביים, ממילא הפעולות שאני אעשה גם חיוביות. ואז אני אראה רק חיובי. אז הכל מתחיל מהדמיון. אז אם אנחנו רוצים להיכנס ולדמיין את עצמנו, ולהיכנס למשהו שאנחנו נוכל להוריד את זה בפועל, זה בעצם
שאני יושב ועוצם עיניים. יושב ועוצם עיניים. בדרך כלל בקורס, נשים קורס של קואוצ'ינג, אז, או באחד אל אחד באימון, אז מכניס את האנשים לבעצם תדר שצריך להתנתק מהכל, עושים את זה עם מוזיקה כמובן, ולעצום עיניים ולדמיין מה הדבר שאני רוצה להשיג. אבל לפני כן, קודם כל אני צריך להכניס את הבן אדם לסטייט חיובי. כי אם אתה עכשיו נמצא בסטייט שלילי, דיכאון, פחד, לחץ, אוף, אני לא יודע מה לעשות, אין לי כסף, אין לי בית, אין לי עבודה, אני צריך לעבור, אני זה, זה, בעלי, בלגן, שלום בית, ילדים, בריאות. אתה נמצא בסטייט שלילי. אני לא יכול להפעיל עליך שום דבר. איך תחשוב חיובי שאתה כולך בשליליות? אדם בדיכאון, אדם עם אינפוזיה, אדם בבית חולים, אדם עם מחלה, אדם עם כאבים, אדם עם בעיות, אדם עם אישה גרושה, אישה אלמנה, אישה בעל, שלא יודע מה קורה עם אשתו, לא יודע מה ילדים. לא יודע, הרבה דברים. איך תיכנס איתו בכלל? אז קודם כל, אני מכניס אותו לסטייט חיובי. איך אני מכניס אותו לסטייט חיובי? אני אומר לו, קודם כל, תעצום עיניים. תדמיין ותראה את כל הדברים הטובים שקראו לך, שלוש דברים שאתה אסיר תודה עליהם. זה נקרא sense of gratitude. שאתה אסיר תודה עליהם. תדמיין, תראה את, את היום הראשון שקיבלת רישיון. יום הראשון שנולד לך בן. יום הראשון שהתחתנת. או שהכרת פעם או שנה בחורה. יום הראשון שאתה גאה בעצמך. כל דבר הראשון שקרה לך שמשמח אותך, שפתאום פתחת את העסק בשלך, שלא משנה מה. אתה מכניס את הבן אדם ל-sense of gratitude, עושים את זה במשך 3-5 דקות, ועוד הפעם, תנסה למצוא עוד מומנט, עוד מצב, עוד דבר, אתם יכולים לעשות את זה גם בבית, כל מי שמקשיב, כל מי ששומע, לא משנה, יכול לחשוב, תחשוב על עוד משהו שקרה לך שאתה אסיר תודה. וואו, אני עכשיו מדמיין, תודה רבה ריבונו של עולם, תודה רבה. אני מדמיין את הפעם ראשונה שקניתי בית, פעם ראשונה שמצאתי בית, פעם ראשונה שמצאתי את המקום שלי, פעם ראשונה שהכרתי את בעלי, שהכרתי את אשתי, פעם ראשונה שהשגתי סכום מסוים של כסף. מכניס אותו לסטייט חיובי, ברגע שבן אדם מכניס את עצמו לסטייט חיובי של gratitude, מדמיין רק חסד, רק טוב מלמעלה, רק טוב פועל לי, לא פועל לי שום דבר, אני מבטל את כל, את כל הדברים הרעים ששום רע בעולם יכול לפגוע בי, כמו שאומר רב חיים מוולוז'ין, סגולה, אני אומר לכם, סגולה מאוד מאוד מפורסמת, שבדוקה ומנוסה, רב חיים מוולוז'ין, נפש החיים, התלמידו של הגאון מוילנה, הוא כותב, אני אקריא לכם מה הוא כותב, הוא כותב שכשאדם, סגולה נפלאה להסיר לבטל מעליו כל דינים ורצונות אחרים שלא יוכלו לשלוט עליו ולא יעשו בו שום רושם, שאדם קובע בליבו ומדמיין שאין עוד מלבדו. אף אחד לא יכול לשלוט עליי. יש לך עכשיו סכסוך, יש לך בעיה, אתה מפחד, את מפחדת, יש לך חס ושלום מישהו עם מחלה בבית, מישהו שאין עוד מלבדו, אף אחד לא יכול לקבוע, לא הרופא, לא הבעלי, לא הבוס, לא... אף אחד לא יכול לגעת לי בכסף, לא, אף אחד לא יכול לגעת לי בבריאות, אף אחד לא יכול לפגוע בי. אדם ידמיין שאין עוד מלבדו, הלא הוא ואין שום כוח ורצון בעולם שפועל עליי, רק השם יתברך. הוא משעבד ומדבק תואר מחשבתו רק לאדון יחיד ברוך הוא, כך יספיק הוא יתברך בידו שיתבטלו מעליו כל הדינים בעולם, לא יוכלו לפעול עליו ומושך עליו חסדים מלמעלה. יש אנשים שבשואה היו ועשו את הסגולה הזאת, סיפורים אמיתיים שממש, שניצלו מהנאצים, לא ראו אותם בכלל, שאמרו אין כלום, אין כלום, הכל. אני עשיתי את זה כמה פעמים עם המיגריישן גם כן, שנתנו להיכנס לארצות הברית, עשו בעיות. עשיתי את זה, את הפעולה הזאת, מי הוא בכלל, מי זה השוטר, מי זה אותו בן אדם, אין עוד מלבדו, כל זה ברור עולם, מה שצריך להיות יהיה, והכל בסדר, והכל בסדר. אז אדם מדמיין דברים חיוביים, הוא יכול לפתוח את השערים, שבלי פחד, בלי שום דבר, בלי limited, בלי שום הגבלות, בלי שום כלום, הכל יכול לקרות. השם יכול לתת לי שפע, השם יכול לתת לי את הבית שרציתי, אדם יכול לתת לי את העבודה, את התנאים שרציתי, את הילדים, את הזיווג שרציתי, לא משנה מה. אדם ישעבד אבל ב-100% לראות את זה. אז קודם כל אנחנו נכנסים לסטייט חיובי על ידי הכרה טובה, אוקיי? אחרי שאנחנו בהכרה טובה ואנחנו ברוגע, אוקיי, תודה רבה השם על האוכל שיש לי, תודה רבה השם על אשתי, על הילדים, תודה רבה השם על זה שאני בריא כרגע, תודה רבה השם שהיום עבר לי בסדר, תודה רבה שיש לי איפה לישון, תודה רבה. ככה זה כמה דברים שאתה מודה, נכנס לסטייט חיובי, ואז מתחיל לדמיין.
להתחיל לדמיין את אותו מקום שאתה רוצה בדיוק, את אותו תנאים שאתה רוצה, שאת רוצה, את אותה זוגיות שאת רוצה, את אותו זוגיות שאתה רוצה, את אותה בחורה שאתה מדמיין שתתחתן, את אותו הילדים, את אותם דברים. ואז אתה רואה את זה בכל כך ויז'ואל, בכל כך צורה מוחשית, שאתה מאמין ומבין שזה יכול לקרות. אז אתה אומר את זה, אני רואה את הבית, אני יצחק לסרי, אני דוד משה, לא יודע מה, אני, כן? אני רואה, שומע ויודע שזה באמת הולך לקרות. אני מאמין ויודע ושומע ומאמין שהכל לטובה והכל טוב ואני אשיג את אותו בית, את אותו עבודה, את אותו זיווג, את אותו, לא משנה מה. אדם מדמיין את זה וחוזר על זה כמה וכמה פעמים. קווה אל השם חזק ואמיץ ליבך וקווה אל השם. כל הזמן, כמה שאתה יותר תהיה בהיר וכמה שיותר תשכנע את עצמך, אבל לא לדמיין, שמה, אני רוצה עכשיו בית, אחוזה, פאר, לא יודע, $2 מיליון. לא, להיות משהו שיהיה מוחשי, שזה אמיתי, שזה יקרה באמת, שזה יהיה מדויק, כמה שתהיה מדויק, לא, אני רוצה כסף, אני מדמיין שיהיה לי כסף, לא, כמה כסף אתה רוצה להרוויח, כמה לשנה, כמה לחודש, איך, בנטו, בברוטו, איך שיהיה לך עסק משלך או שתעבוד אצל מישהו, כמה שתהיה יותר בהיר על מה שאתה רוצה יותר מהר, ככה יותר תקבל את זה מהר. הזוהר הקדוש כותב מפורש, שמספר על אדם שאמר דמיין, הוא הלך במדבר ודמיין, איך עכשיו הוא מקבל חמור. אמר ריבונו של עולם, אני רוצה חמור, חמור. בא מישהו ערבי אחד, ובדיוק האתון שלו ילדה חמור קטן. מסכן, במקום לרכב עליו, היה צריך לסחוב אותו כל הדרך. דמיינת, אמרת, התפללת, שם הזוהר מדבר כמה התפילה חשובה לבטות במילים בדיוק מה אתה רוצה. אותו דבר גם במחשבה. אותו אדם אמר הוא רוצה חמור, קיבל חמור, נכון? אבל לא אמרת מה אתה רוצה. אז תהיה מדויק, תהיה ספציפי, מה אני רוצה בדיוק לראות את זה ויז'ואל. אני רוצה בית עם בריכה ועם ג'קוזי ועם זה ועם גינה ועם אוטו כזה. בעל כזה, שיהיה ממשפחה כזאת, אישה כזאת. אני רוצה שכך לדמיין את זה בצורה כזאת. שאתה רואה את זה, חי את זה ולייצר ערך לאותו דבר. זאת אומרת שאני רואה את זה, מה הערך שאני אקבל מזה. אז אני אפעיל את כל ה-nervous system, את כל הרגשות החיוביים שלי, את כל ההתרגשות, את כל החושים שלי, כל עצמותי את אומנה, ותראה איך דברים פועלים. אני אומר לכם, עשיתי את זה על המון המון דברים. המון המון דברים, על בית, על עבודה, על קהילה, על כסף, על המון המון דברים. המון המון דברים. אני אומר לכם שזה פועל, אי אפשר לתאר כמה. שאתה מאמין, וכמובן אתה פותח את כל האפשרויות, ואתה מאמין בבורא עולם. אנחנו שום דבר בלעדי בורא עולם. זה לא המחשבה שפועלת המציאות כמו הגויים שחושבים. המחשבה מפעילה את הדמיון. הדמיון בעצם פותח לך לדמיין את הדברים בצורה כזאת שמחזקים את האמונה שלך ואת הביטחון, ואז אתה פותח את השערים מלמעלה ויורדים לך השפע. כמה שאתה רואה את זה בצורה יותר ויזואלית, ככה זה יותר מהר יקרה. אם אדם מדמיין, סתם חי בדמיונות, אז זה פחות יקרה במצב כזה. אבל אדם שחוזר על אותם משפטים, המשפטים גורמים לך להאמין בזה. Over again. כמה שיש לך יותר repetition, ככה כל הזמן אתה תשיג את זה. תראה את האנשים בדיוק שיעזרו לך להשיג את אותו דבר. תמצא, השם ימצא לך את אותו דבר שאתה חי בצורה חיובית, מדמיין רק דברים חיוביים, וגם חי בסביבה חיובית, שזה הדבר הכי חשוב. אדם שחי בסביבה שלילית, כל הזמן חושב שלילי, שומע שלילי, כל הזמן יורדים עליו, כל הזמן לא מעריכים אותו, כל הזמן לא נמצא, אז הוא לא יכול לחשוב ולדמיין דברים חיוביים. אז תיצור סביבה חיובית, תהיה ליד אנשים טובים, אנשים עוצמתיים, רבנים, תקרא ספרים, תשמע שיעורים, תלמד על אותם דברים, ואז תוכל לדמיין ולפתוח את הראש ולהאמין שהכל יכול להיות. דמיין חיובי ואתה תראה חיובי. שאנחנו נחשוב ונאמין בכוחות שהשם יתברך נתן לנו, ונדע שהכל זה אפשרי, ואם עכשיו אנחנו סובלים, זה לא בגלל שזה המציאות. אתה מדומיין. את מדומיינת. אם כרגע את עוברת בעיה עם בעלך, עם הילד, עם הבן, עם עצמך, זה דמיון, זה לא אמיתי. מה אנחנו צריכים לעשות? כי תיסה, תרים את הראש למעלה, תיסה את ראש בני ישראל, אל תיתן לאף אחד להוריד אותך. תמיד תסתכל למעלה, תסתכל למעלה, זאת אומרת, תדמיין
שאתה חיובי, שאתה עוצמתי, תזכר בדברים שהעסקת בחיים, מה אתה מסוגל, כמה שתראה את עצמך, אני רואה את עצמי מצליח, אני רואה את עצמי מסיים מסכת השנה, אני רואה את עצמי מקים עסק משלי, אני רואה את עצמי מרוויח כך וכך כסף, אני רואה את עצמי, אז אתה מאמין בכוחות שלך, אז אתה יותר מתקרב לפוטנציאל ולכלים שהשם נתן לך, אתה לא מוסבז, לא, אני מדמיין את עצמי שהשנה הזאת היא מקושי אני. אז בטח שאתה לא תממש את הפוטנציאל, בטח שאתה תחיה בצורה כזאת ותהיה כל מן בדאוט ובספקות על עצמך. אבל אם אתה מדמיין חיובי ואתה רואה את זה חיובי, הדמיון יכול לחוש את האדם כאילו הוא ממש שמה. יש היום VR, מה זה VR? Virtual Reality. אני הייתי באיזה מקום, הכניסו אותנו לתוך איזה מתקן, פתאום וואו, והרגשתי כאילו אני ברולקוסט, ברכבת הרים, ממש עמדתי להתעלף, מרוב פחד, ממש דמיון, אבל זה הכל דמיון, אתה בסך הכל על הכיסא, לא, הדמיון יכול להפעיל את הרגשות מהפנימיים, וואו, כאילו אני, כאילו הרגשתי את אותה הרגשה, כאילו אני עומד להתעלף, נכון? אז אותו דבר, אז אתה חי את זה וחש את זה ורואה את זה קורה, אתה רואה את הכסף, רואה את ההצלחה, רואה את עצמך מצליח וגודל, רואה את הדברים משתפרים, אתה תראה את זה גם במציאות. עם ישראל אמרו במדבר, זכרנו את הדגה אשר נאכל במצרים חינם. לא אמרו אשר אכלנו, אשר נאכל. איזה דגה אתם אוכלים? אז אתם אוכלים כס, מה אתם אוכלים? אבל הם ראו את הדגה, שבן אדם רוצה דגים, רוצה עכשיו משהו לאכול, הוא כבר רואה את, רואה את זה. תראו מה זה כוח הדמיון. אז כל דבר, זה הרמה קורא לזה כוח המדמים. אנחנו יכולים לדמיין דברים טובים, ויש לנו את האפשרות לחשוב רק חיובי. והמחשבה הזאת היא פועלת מציאות. שעם ישראל ראו ודמיינו ורצו כביכול שיהיה להם מישהו אחר ממשה רבנו, העדיפו עגל, העדיפו, עזוב, מה אנחנו צריכים עכשיו מישהו ש... ש... כי זה משה האיש, לא ידענו מה היה לו. אתה מדמיין שדברים שליליים? אתה חושב דברים שליליים ממשה רבנו, אז גם תדמיין שהוא מת. אתה תראה את זה כזאת צורה מוחשית שאתה תאמין בזה שזה ממש קורה. וזה מה שקרה להם מחטא העגל. ועד היום אנחנו סובלים מחטא העגל. ביום פוקדי ופקדתי. זה פרשת כי תישא. תמיד תהיה עם הראש למעלה. את תיתן לאף אחד להוריד אותך. את תיתן לאף אחד להוריד אותך. תמיד שנדע את הערך שלנו, למה אנחנו מסוגלים. ונדמיין רק דברים חיוביים. והשם יתברך יעזרנו שנראה בעזרת השם רק אושר ושמחה והצלחות בכל מעשה ידינו. אמן ואמן.